אנחנו בפרשת יתרו, כן, עוסקים, הפרשה הזאת היא קטנה באופן כמותי, אולי הפרשה הכי קטנה בתורה, אבל ענקית באופן איכותי. למה? בגלל 10 הדיברות. 10 הדיברות זה אפשר להגיד תמצית לכל המצוות, כמו שאומר רב סעדיה גאון. הכל רמוז ב10 הדיברות. Le Rav nous dit la paracha de Yitro, et au niveau de la quantité des versets, au niveau de la quantité des lettres, elle est peut-être la plus petite paracha de toute la Torah. Mais au niveau de l'importance, au niveau de la profondeur qui est transmise dans cette paracha, c'est peut-être la plus importante puisqu'elle contient les Aseret Adibrot, les 10 paroles. אפשר להבין, דווקא הפרשה הזאת שהיא כל כך מרכזית, הייתי אומר לב התורה, היה ראוי לקרוא לה פרשת משה, אבל קוראים לו על יתרו שהוא בכלל לא היה יהודי. זה נראה קצת, אולי הם טעו, אולי צריך לקרוא את פרשת משה. מה זכה יתרו שהפרשה נקראת על שמו? אז מסבירים את זה כמה הסברים. אחד ההסברים... Le Rav dit il y a une question très grande par rapport à cette paracha. La paracha est appelée la paracha de Yitro. Or, on va donner à Aseret Adibrot, les 10 paroles, les 10 commandements, les choses les plus importantes de la Torah. On aurait dû appeler cette paracha la paracha de Moshe, pas la paracha de Yitro. La paracha de Moshe. Pourquoi? Parce que grâce à Moshe, on a pu entendre les 10 paroles, on a pu recevoir les 10 commandements. C'est pas grâce à Yitro. Alors comment ça se fait de la paracha d'Afka était le plus approprié de l'appeler la paracha de Yitro, la paracha de Moshe? On l'a appelé autrement, on l'a paracha la paracha de Yitro. Qu'est-ce qu'a fait Yitro qu'il mérite d'être appelé au nom de la paracha où se trouve la partie la plus importante de la Torah, les 10 paroles? יש לזה כמה הסברים. אחד ההסברים למה באמת זכה יתרו ו10 הדיברות נאמר בפרשה שלו, שללמד אותנו שהתורה היא אוניברסלית, קוסמופוליטית. זאת אומרת, אנחנו קיבלנו תורה. הקדוש ברוך הוא בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. אבל אנחנו לא צריכים לשכוח לרגע אחד שעם ישראל קיבל תורה לא רק בשבילו, אלא גם להשפיע על כל האנושות. כמו שנאמר אצל אברהם אבינו. כן, קום לך לך אל הארץ אשר הרקע, ואעשך לגוי גדול, ויהיה ברכה ונברכו בך כל משפחות האדמה. Le Rav nous dit, c'est pour nous enseigner l'enseignement suivant. La Torah n'est pas réservée au peuple d'Israël. La Torah est universelle. La Torah, elle est cosmopolite. La Torah, elle est pour tous. Pourquoi? Parce que le peuple d'Israël, il a été créé par Akadosh Baruch Hu pour qu'on soit une bénédiction pour toutes les nations. Lorsque Akadosh Baruch Hu s'est dévoilé à Abraham, la première chose qu'il lui dit, je ferai de toi une grande nation, Venivrechu becha kol mishpechot adama, seront bénis par toi toutes les mishpechot, toutes les familles de la terre, toutes les nations du monde. Donc Dafka, au moment où on reçoit la Torah, on aurait pu penser qu'on se ferme dans un particularisme qui ne concerne que nous. Vient le nom de la paracha qui dit non, cette Torah, elle est pour tous. Cette Torah, c'est la parole divine pour le monde entier. לגבי מעמד הר סיני, יש כאן כל מילה כאן. יש מזה ללמוד הרבה מאוד מהמעמד הזה. כתוב ככה, לגבי קודם כל מה היה המצב המוסרי, הרוחני של עם ישראל לפני מעמד הר סיני. אז כתוב ככה, בחודש השלישי יצא בני ישראל מארץ מצרים, ביום הזה באו מדבר סיני וייסעו מרפידים. בעברית המילה רפידים, וככה חז"ל מסבירים, מלשון רפו ידיהם, היו חלשים. רפידים, רפו ידיהם. אומר רש"י במקום, מה זה וייסעו מרפידים? איך הם נסעו מרפידים? כי הם עשו תשובה. זאת אומרת, לא סתם נסעו מרפידים, עשו תשובה, גם תכף נראה מה התשובה, גם מבחינת תורה, אבל לא פחות מזה שהם היו ביחד. אי אפשר לקבל תורה כשאנחנו לא ביחד. אם היינו כל אחד לחוד, כמו בבחירות, כל אחד לחוד, הקדוש ברוך הוא אומר, לא, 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 לא. רק כשהם יהיו ביחד, אפשר לקבל תורה. ואיפה לומדים את זה? וייסעו מרפידים ויבואו מדבר סיני ויחנו במדבר ויחנו שם ישראל נגד ההר.
בהתחלה כתוב ויחנו בלשון רבים, אחר כך כתוב ויחן בלשון יחיד. מה זה? טעו כאן. מה אתם אומרים? טעו בטח, טעות בתורה. זה לא טוב. אלא הוא רוצה להגיד, כמו שרש"י אומר, היו כאיש אחד בלב אחד. זה כמו, אתם ביחד, אוקיי, נקבל את התורה. Le Rav nous dit, lorsque les psukim, les versets de la Torah, nous décrivent de quelle façon on s'est présenté avant de recevoir la Seret HaDibrot, c'est un message éternel pour savoir de quelle façon une personne peut recevoir la Torah. De quelle façon le peuple d'Israël peut recevoir la Torah. Il est marqué Vaïsou Merefidim. C'est quoi Vaïsou Merefidim? Refidim, c'est la shon Rafou Yadaim. C'est quoi les mains faibles? Nous disent Chazal, ils ont voyagé de l'endroit qui s'appelle Refidim, et c'est un remède, c'est une allusion au fait que le Ham Israël a fait Teshuvah. Tu ne peux recevoir la Torah que si tu regrettes le mal que tu as fait. Première des choses. Mais c'est pas seulement. Lorsqu'une personne regrette le mal qu'il a fait, mais il reste, comme pendant la période des élections, dans son coin, dans son parti à lui, dans son secteur à lui, et qui n'est pas prêt de s'attacher à tout le peuple d'Israël, il ne pourra pas encore recevoir la Torah. D'où on apprend cela du Pasuk. Vayavo midbar Sinai. Ils sont arrivés au désert du Sinaï. Vayachanu bamidbar. Ils ont campé dans le désert. Vayichan sham Israël. Et il a campé là-bas Israël. Rashi s'étonne. Il dit, on a commencé par un verbe au pluriel, un sujet au pluriel. Ils ont campé, tout le peuple d'Israël, dans le désert. Et ensuite, il a campé là-bas Israël. Et Rashi de dire, il a campé Israël parce qu'au moment où ils étaient au Sinaï, ils étaient Ish Echad, comme un seul homme, Belev Echad, en un seul cœur, un seul homme. On était arrivé à une possibilité de l'unité totale du peuple d'Israël, de l'unité totale de tous les Juifs, malgré leurs différences, malgré leurs visages différents. La seule possibilité pour recevoir la Torah, c'est la Hardout, c'est l'union. Et c'est ce qui s'est passé au Sinaï pour pouvoir nous permettre de recevoir la Torah. חז"ל אומרים, אם הייתה חסרה שפחה אחת במעמד הר סיני, הקדוש ברוך הוא היה אומר סטופ, עד שכולם, בית יהודי, ליכוד, מרץ, עבודה, מי עוד שמע? יש עתיד. יש עתיד, יש זהו, הכל. אגודה, כולם. אם הם ביחד, אני נותן תורה. אם הם כל אחד לחוד, ביי. עם ישראל היה 12 שבטים. כמו המפלגות. כל שבט היה צבע אחר. אבן אחר. אבל, צריך לדעת, היחד, המכנה המשותף הוא החזק. זה היה התנאי למתן תורה. גם היום, צריך לדעת. בשביל לתת את התורה לכל עם ישראל צריך להתאחד. כולם ביחד. Ce n'est que lorsque tous les partis politiques pourront s'unir ensemble et montrer leur union, le tronc commun de chacun, la partie commune à chacun, la chose qui fait que nous sommes Israël Echad, que nous sommes un seul Israël, que ce soit le parti de Shas, de gauche, de droite, de Beit Yehudi, de tous les partis, Kol HaMiflagot, tous les partis politiques, s'ils arrivent à s'unir ensemble, alors c'est comme ça qu'on peut recevoir la Torah. התורה היא לא מגזרית, היא לא מפלגתית, אלא היא כלל ישראלית. כמו שנאמר בסוף חומש דברים, לעיני כל ישראל, לעיני כולם, בלי יוצא מן הכלל. Alors on nous dit, la Torah n'appartient pas à un secteur particulier. La Torah, c'est collectif à tout le peuple d'Israël. Comme il est marqué à la fin de la Torah, que la Torah elle était donnée, les aux yeux de qui? Des religieux? Non. Des gens de droite? Non. Des gens de gauche? Non. Les kol Israël. Les aux yeux de tout Israël. Et pas seulement d'une seule partie. זה כאן בזהו, החוטים בציצית צריך להיות נפרדים, לא ככה. Faut que les routes des tzitzim, ils doivent être séparés les uns des autres. סליחה שאני מהיר. לאט לאט, תתיר את זה לאט. טוב,
אז הקדוש ברוך הוא בא ואומר למשה רבנו, לך תדבר, תגיד, תאמר לבית ישראל, לבית יעקב, ותגיד לבני ישראל, ואז הוא אומר כמה דברים, והדברים האלה הם מאוד חשובים. גם היום, מי שרוצה באמת ללמוד תורה, צריך ללמוד את הדברים האלה, אבל מה זה הדברים שמשה רבנו אומר לעם ישראל, כמו שהאלוקים אומר? הוא אומר, אם שמוע תשמעו בקולי, ושמרתם בריתי, והייתם לסגולה מכל העמים, כי לי כל הארץ, ואתם תהיו לי ממלכת כהנים וגוי קדוש. אלה הדברים אשר תדבר בני ישראל, אומר רש"י, לא פחות ולא יותר. האמירות האלה, זה האמירות הכי חשובות לפני מתן תורה, ולא רק למתן תורה, גם היום. אני צריך להבין את הדבר. מה זה סגולה? מה זה והייתם לסגולה מכל העמים? מה זה כי לי כל הארץ? מה הכוונה? Qu'est-ce que ça veut dire? Le passouk dit, car vous serez pour moi une ségoula. Et parmi tous les peuples, vous serez une ségoula parmi tous les peuples, car à moi appartient toute la terre. Qu'est-ce que ça veut dire ce mot ségoula? Qu'est-ce que ça veut dire qu'on sera pour lui une ségoula de parmi les peuples, de parmi les nations? ségoula, c'est quoi? C'est les moissons? C'est ça, c'est ségoula. Ou Joël? אומר רש"י במקום זה אוצר. אוצר. מה זה לי כל הארץ? אלוקים אומר, כל העולם שלי. אלוקים ברא את הכל. בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. כל העולם. אבל בכל העולם כולו יש אוצר. דהיינו, משהו מיוחד קוראים לזה עם ישראל, זה אנחנו. מכיר מי אנחנו. למשל, למה הדבר דומה, נדמה לי בשם הכלי יקר, הוא אומר את הדבר הזה? לאחוזה, בעל אחוזה שיש לו הרבה שדות, הרבה דברים. אבל בבית שלו יש לו כספת. איך אומרים כספת בצרפתית? Un coffre-fort. כספת. ושם יש לו יהלומים, זהב, כל הדברים. הכל שלו, אבל זה הכי יקר לו. זה נקרא סגולה. עם סגולה. אוצר חביב. Le Rashi dit Ségoula, cela veut dire un trésor. Lorsqu'une personne dit Kili Kolaret, Akadosh Baruch Hu dit tout est à moi. C'est comme une personne riche dit cette maison est à moi, ce domaine est à moi, dans cette maison ces meubles sont à moi. Mais il y a un endroit le plus précieux, son coffre-fort où à l'intérieur sont cachés tous ses joyaux, toutes ses richesses. À cet endroit-là, alors se cache la chose la plus précieuse à ses yeux, son trésor. Alors c'est vrai que tout est à lui, mais cet endroit, c'est l'endroit le plus important à ses yeux. C'est ça la Ségoula. ומה זה ממלכת כהנים וגוי, אתם תהיו לי ממלכת כהנים, מה זה כהן? אני כהן, יש כאן עוד מישהו כהן? יש לוי. מי כהן? אין כהן, יש לוי. לוי, טוב, זה כמו כהן. כהן נותן ברכה. הוא מביא טוב לעולם, זה תפקיד של הכהן. בעם ישראל, אבל אומר, כל היהודים כהנים, ממלכת כהנים. התפקיד של עם ישראל, בהיסטוריה, לעשות טוב לעולם, לאנושות, כן. אתם תהיו לי ממלכת כהנים וגוי קדוש, גוי מיוחד, עם מיוחד. מי ששוכח את זה וחושב שהוא כל העמים, יש לו בעיה. זה הזהות שלנו, ממלכת כהנים וגוי קדוש. La Torah nous dit, lorsque Akadosh Baruch Hu s'est adressé au peuple d'Israël, il lui en fait donner, avant de recevoir les Aseret et Dibrot, avant de recevoir les 10 commandements, il leur a donné la vocation. Qu'est-ce qu'on est véritablement? Aujourd'hui, on a une différence entre Kohen, Lévi, Israël. Or, on voit que dans la paracha, on nous dit Vatem tiyuli mamlechet kohanim. Et vous serez pour moi, dit Akadosh Baruch Hu, une nation, une royauté de prêtres. Ça veut dire quoi? Ça veut dire que chaque juif, même le Israël, il est en fait un Kohen. Quand on regarde le peuple d'Israël, tous, par rapport aux nations, ils sont considérés comme des Kohanim, comme des médiateurs entre eux, les hommes, et Akadosh Baruch Hu. C'est ça le rôle du Kohen. Le rôle du Kohen, c'est d'être médiateur entre les hommes et Akadosh Baruch Hu, les hommes et Hachem, pour qu'ils puissent faire passer la bracha, pour qu'ils puissent faire passer la bénédiction. Et c'est ça le rôle du peuple d'Israël. Et à ce niveau-là, par rapport aux autres nations, il est considéré, chaque juif est considéré comme un Kohen. Question, שאלות. Est-ce que vous avez des questions? כל המחלקות יש להם שאלות. הכל ברור. בא, זה כל כך ברור. יש שם. מה השאלה? אמרו שהבכורות יש לעתיד לבוא בעזרת השם יהיה להם אותו תפקיד מהכהנים. זה נכון? אתה בכור? מה? כן. בסדר, קיבלת מינוי, אתה כהן.
הרעיון הוא רעיון נכון. שהקדוש ברוך הוא מבדיל בין הבכורות לאחרים. ובאמת הכהנים באו במקום הבכורות, כי במכת בכורות הרי היו צריכים לעמוד גם הבכורות היהודים. אבל הם באו אחר כך במקום חטא העגל, במקום מקום. זאת אומרת, בכור יש לו ברכה. המילה בכור, בית כף ריש, בית זה 2, כף זה 20, ריש זה 200. בכור. ברך, ברכה, זה אותו דבר. בית 2, ריש זה 200, כף זה 20. זאת אומרת, כוח הברכה ניתן לכהנים, אבל גם לבכורות, וגם לכל בן אדם, כל יהודי. אתם כולכם ממלכת כהנים גוי קדוש. אבל תישאר אתה בסדר. טוב, רבותיי, אתם הבנתם? אז כולם יודעים עברית כאן, כאילו. אתה יודע עברית? מה, באמת? איך אתה מבין מה אני אומר לך? Le premier-né, en fait, les premiers-nés, ils auraient dû être les Kohanim véritables. Alors, qu'est-ce qui s'est passé? Ils ont fauté pendant la faute du veau d'or. Par conséquent, on a donné le service de la prêtrise, de la Keuna, à ceux qui n'ont pas fauté, c'est-à-dire la tribu de Lévi, qui sont après devenir Kohen. Mais c'est vrai que le Kohen appartient à ce niveau-là, du premier-né, parce qu'il est capable d'emmener la bracha. Le mot Bechor a les mêmes lettres que le mot bracha, que le mot bénédiction, parce que justement il apporte la bénédiction puisque c'est la continuité. C'est lui qui a permis de faire la continuité. On voit ça dans les lettres. C'est les lettres du double, du 2. Bet, 2, Kaf, 20, et Resh, 200. 2, 20, 200. C'est la puissance du bet, la puissance du bet qui grandit. C'est 2, 20 et 200 qui puissent permettre d'emmener la bracha, la bénédiction.